חזרו. מה המצב, מאיר? וואלה, מה שלומך, אביה? בסדר גמור. וואלה, אתה יודע, אתה צריך להשתפר אתה, כבר ארוחה. וואלה. כן. אולי בהזדמנות אני אקבע תור למספרה, באמת. על הכיפק. יאללה, תהיה בריא. עוד גבר. אסי! מה קורה, גבר? הכל בסדר? כן. וואלה. אפשר להגיד לך משהו? חופשי. וואלת הלב, אה? מה פתאום? צריך להסתפר, מאיר. וואלה. אם גם אתה אומר סימן שאני באמת צריך להסתפר. טוב, יאללה, אני צריך לזוז. ביי, גבר. ביי. מאיר, בוא נשמע. יש משהו אני רוצה להגיד לך כבר הרבה זמן. אל תגידי לי, אני אגיד לך. את חושבת שאני צריך להסתפר. וואלה, איך ידעת? אמרו לי. וואלה, מסוגע! איך אתה הולך? כמעט דרסתי אותך. וגם לך תסתפר. הוא מחכה לך. מי? מאמי, הספר. מאיפה הוא יודע? כולם יודעים. יפה לך ככה, זה עולם אותך. שמיידריק, תקשיב לי עכשיו. מאוד יפה לך ככה ושלא תסתפר. מקשיב לי, לא תסתפר. יום טוב. יפה. מה פתאום תחרפת את תסתפר כל כך הפרוטי? אמא שלך, תהיה יפה. תסתפר, יופי. אמנון, להסתפר או לא להסתפר? תסתפר, תסתפר, כך אומר לי הכל. לגדל את השיער, כל אחד יכול. הוא יצמח, יעשה אותך מצורך. הוא יתום אוזניים, יסתיר לך בעיניים. יצמח על הידיים גם בימים קשים. זיהית שם את אסי ואדיר, ג'ויזי עתיי, בא ישר להראות לנו, אבל... כן, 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 ראיתי גם היה חיים אל מקיס, ראיתי שם, ואביה...